הרב ממשיך לעסוק במלחמת העולם הראשונה, והנושא העיקרי זה מה קרה לאירופה. מה קרה לאירופה, מלחמת העולם הראשונה, זה מזעזע עד היום. כל החוקרים חוקרים וחוקרים את מלחמת העולם הראשונה, כל ההיסטוריונים, ולא מצליחים להבין כלום. זה חידה בלתי פתורה, מלחמת העולם הראשונה. כי השנים שקדמו למלחמת העולם הראשונה היו השנים הכי יפות שהיו לאירופה, מאז ומעולם. באלף שנים של אירופה, השנים הכי יפות שהיו לאירופה זה השנים של ערב מלחמת העולם הראשונה. התרבות פרחה. הקשרים בין המדינות פרחו. היה ממש יחסים מאוד קרובים בין כל המדינות. ופתיחות מדעית ואינטלקטואלית. היה האנושות, אירופה הייתה בשיא בשנים הכי יפות שלה. היו מפגשים והתחילו להתקדם לשיחות שלום בכל מיני תחומים. היה מאוד מאוד, התקדמויות מאוד מאוד גדולות בכל המישורים והתחומים בתוך אירופה, ופתאום אף אחד לא מבין למה ואיך ומה קרה. הכל קרס, אבל קרס במשך ארבע שנים. ארבע שנים של מלחמה ועשרה מיליון הרוגים. עשרה מיליון הרוגים. ובעיקר רוב ההרוגים זה הדור הצעיר. הדור הצעיר, כלומר החיילים של גרמניה, אוסטריה, צרפת, אנגליה, רוסיה, בלגיה, טורקיה. אחר כך הצטרפה גם אמריקה. אבל החיילים של המדינות המרכזיות האלו באירופה, כל הדור הצעיר בני 18-19, נמחק. דור שלם נמחק באירופה. נמחקו. מחזורים שלמים נמחקו. עשרות אלפי הרוגים ביום. עשרות אלפי חללים ביום היו בקרבות. ואירופה נחרבה, כמובן, לחתיכות, לא נשאר כלום. אירופה נחרבה, מה זה? איך זה יכול להיות? אומר הרב, נחתם, זאת אומרת, התגלה הקטם. לפעמים רוצים להסתיר, אבל יש קטם, אי אפשר להסתיר. הקטם חושף את אתה מנסה להסתיר את הדם, את שפיכות הדמים, אבל הקטם מגלה שיש פה דם, שיש פה שפיכות דם. נחתם אבון שפכה הדמים, זה נחשף. נחשף הרצח, נחשף הרשע. כן, נחשפה האמת, שבאמת הכל אירופה, הכל המדינות, היו מלכי אדמה זדים, כולם רשעים. כי בסוף המלכים לא נפגעו. הם חוללו את כל הקרב, את כל המלחמות, המלכים. ומי שילם את המחיר? הציבור הפשוט, העממי, החיילים. הם זדים, רשעים. מרגיזרת, מי זה מרגיזרת? כל הגנרלים. הם לא נהרגו. מי נהרגו? החיילים הפשוטים. מי נפגעו? הגנרלים, כל היועצים, כל השרים, הם לא נפגעו. אז נתברר שהם הרשעים הגדולים. ולא יכופר לארץ לדם אשר שופך בה, כי אם בדם שופך. זאת אומרת, הרב לא יעזור. צריך לעשות תיקון. טוב, מה אתה מציע? את מי אתה רוצה שישפכו את הדם? של מי? טוב, אז פיתרו את המלך של גרמניה, הורידו את הצאר הרוסי. טוב, מה אתה רוצה? טוען הרב, הם לא האשמים האמיתיים. האשמים האמיתיים זה באמת לא הפוליטיקאים, למרות שהם ודאי אשמים. אבל האשמים בידיעה, ביטול כללי לכל מכונות התרבות של עכשיו. מי שהשם באמת, זה עולם התרבות. התרבות היא השם. כל מכונות, כל מה שהתרבות נבנתה, זה עיתונות, ואומנות, ומוזיקה, וספרות שפרחה, ושירה, כל זה, תראה, תרבות כל כך מפוארת, מדהימה, ומתברר שהכל שקר. הכל עונה אחת גדולה, לא יצא כלום מזה. זה תרמית.
כי בסוף, מה התרבות עשתה? היא רק עוררה את היצר הרע של האדם. היא עוררה את המידות הרעות, ואת התאוות, ואת הגאווה, ואת הדמיון, ואת כל הדברים הלא צנועים, ואת כל זה מה שהיא עוררה. היא עוררה את כל הזוהמה, את כל ההרס הצבעוני, את כל זומת הנחש, את כל התאומה. אז תראה מה יצא. זו תרבות שמתהללת, שעשתה, הוא איזה, עשתה, החזיקה מעצמה, שהיא העתיד של אירופה, היא הפאר של החברה האירופאית, ומה יצא? זה הכל ציטלי שקרים, תראה מה יצא, לא יצא כלום. זו, היא האשמה. ולכן, מי שצריך לשלם את המחיר, זה התרבות. היא מוכרחת להיכחד מן העולם. והרב אומר שהנפילה התרבותית של אירופה צריכה לבשר תרבות חדשה. עם ישראל צריך לקום. זאת אומרת, המפלה של אירופה, התרבותית, הכישלון, המחפיר, זה קורה לעם ישראל. נו, צריך להקים את התרבות שלנו, שזה אנחנו חוזרים לארצנו, שזה נקים את העם שלנו, את המדינה שלנו, בשביל לבנות תרבות חלופית. והרב רואה בתרבות של עם ישראל את המטרה הראשית של התנועה הציונית. שזה יכתוב את כל אורות התחייה. כל אורות התחייה הוא יכתוב רק בשביל זה. 72 פסקאות. כדי לומר שזה המטרה של התנועה הציונית של מדינת ישראל, התרבות. מלכות אחרת. עליונים קדישין. אורם של ישראל יופיע. לכונן עולם. ייצור תרבות. שבעמים, וזה ליצור רוח חדשה. כי המצב הוא שהלאומים, הרגע, המצב הבינלאומי, יגו ריק. שלא יגו יותר ריק. וזה רקנות נוראית. ולא ירגזו עוד על השם ועל משיחו. ממה זה הרקנות? זו הייתה כפירה נוראית. כל התרבות שמאוד התפתחה באירופה, הייתה כנועה בנויה על כפירה. הכל. על עדר אמונה, ובלי יראת שמיים, ובלי הכל. עוד ועוד ערכים, ועוד מאוד בגידה בתורה, בתנך, במסור, הכל, הכל. התפרקות טוטלית של כל הערכי האמונה, מכל הכיוונים, וזה יצר איזה קסם תרבותי. ועל מה? מה איבדתם? איבדתם את האור, את האור חיי העולם, את יראת שמיים. את האמונה, את התום והאמונה. אז התרבות הרסה את התום של האדם, את העובדה שאת הישרות, את המידות הטובות, את הערכים הטהורים, את האמונה, הכל היא פירקה את הכל, ויצרה תרבות מלאה כפירה, וכל זה הרסתם את כל ברית העולמים, את כל הברית, את כל מה שמחזיק את העולם. לא בריתי יומם ולילה, את כל זה, לא, אז תראו איך אתם נראים. ובוודאי, פירקתם את כל הברית, פירקתם את כל, אז אתם נראים כמו מבול. ישראל יראה בעיניו, אנחנו צריכים להסתכל טוב טוב על מה שקורה, ולראות מה קורה, שילומת רשעים, לראות, תראו מה קורה כשתרבות אין לה יראת שמיים. תראו מה קורה כשתרבות אין לה מוסר. אין לה אמונה, אין לה מידות טובות, אין לה מעוררת יצרים גסים ונמוכים. תראו מה קורה. וזה אמור לגרום לנו, לדרבן אותנו, לצעוד, להקים את התרבות שלנו. יש פה חורבן נוראי של כל המתהללים באלילים החדשים. כמו שבעבר ראינו, איך שנחרבה בבל, ואשור, וכל מיני אימפריות אחרות שגם כן נחרבו. אנחנו צריכים ללמוד מזה, לדבוק בה, אמת שלנו. אז ידע ויוכח כי אך בו אל אלוהי ישראל מושיע, שזו רק התרבות של התורה, רק תרבות משיח שמציון יבוא בעזרת השם, תשועת השם בו תבוא. כי התרבות עוררה מאוד מאוד את הנהנתנות שאדם נהיה, הכל זה הגאווה נוראית, מאוד מאוד גאווה של האדם, מאוד מתגאה, המון גאווה. הנשא זה היה לאומיות, לא? מה? כן, אבל עכשיו גאווה. התרבות יוררה המון המון גאווה של האדם, הוא נראה לו שהוא מבין הכל, והוא זה, והוא יוצר הכל מותר לו, הוא עשה עם עצמו המון המון גאווה.
ובגלל שאתה מעורר המון את הגאווה, שהתרבות נוצרת המון המון גאווה בהמון מישורים, אז תסתכל בסוף שהאדם נהיה כזה בעל גאווה, שהוא הורג את העם השני מרוב גאווה. הגאווה עולה לו, עולה לו לראש, ואז הוא תראה מה עושה, הוא שוחט והורג ורומס ולא אכפת לו כלום. בשביל הכל זה הגאווה שלו. אני קראתי ספר חשוב שמספר ניתוח היסטורי של אירופה של ערב מלחמת העולם הראשונה. זה הספר, השם של הספר, ספר שנכתב באמריקה, המגדל הגאה. זה השם של הספר. זה תראה מתורגם. אירופה של ערב מלחמת העולם הראשונה, שם הספר המגדל הגאה. כי הסמל של אירופה, של ערב מלחמת העולם הראשונה, זה היה המגדל אייפל. הם עשו כינוס גדול של כל אירופה, שכל זה, ועשו מגדל גדול. וזה, אתה רואה, זה אנחנו. המגדל הגאה. הם לא אומרים את זה, מפורש. שזה בעצם, זה האמת, היה גאווה נוראית. שהתרבות הובילה אותה. של אין יראת שמיים, אין הכנעה, אין הכל. גאווה מאוד גאווה, אדם מדבר על כל נושא בחופשיות, מה שהוא רוצה. אין לו מעצורים, וגם מאוד מתנשא, סגנון מאוד מאוד... מאוד לא צנוע, כן, ההפך מצניעות, המון תרבות שהתלהבה מעל חוסר צניעות, ממש התלהבו מזה, עשו מאידיאליזציה של חוסר הצניעות. התרגשו, כל שפחות צנוע, יותר מתרגשים, יותר מתלהבים. אז זה מעורר גאווה, כן, גאווה זה ההפך מצניעות. צריך להחליש, להנדיף, שיתנדף מפה כל הכוח הזה, התומה הזאת של כוס גאווה כזאת, שיין, של רעל. זה חייב לבוא. פתח השם אוצרו, הקדוש ברוך הוא ראה את הגאווה הנוראית הזאת, שאירופה שיקורה ממנה, אז הוא יוציק לזעמו, טריף את דעתם. אם עוד תתאמץ אירופה, אם אירופה לא תקשיב למה שקרה לה, וננסה בכוח להחזיק מעמד בצביונה, ובכוח לא להחזיק באמת ולא בצדקה. גאווה, בגאווה לא מעניין האמת. בגאווה מה שמעניין זה מה נראה ומה נחשב ומה ייתן לי מחיאות כפיים ומה נראה יפה ומה נראה מרשים ומה נראה מרגש. לא האמת, ודאי ודאי לא צדקה. הגאווה רק חושב אדם על עצמו ועל המעלות שלו. את השם לא ידעו ודרכיו להכפוז הולכת בהם. לצערנו הרב, או לא יודע מה, או דברים אחרים, והקדוש ברוך הוא ניסה פעמיים במלחמות. אני לא יודע, אולי יש לו עוד דברים. רק היא חטפה סתירה גדולה. זאת אומרת שעדיין היא עוד לא הצליחה להתאושש. גם אם היא חטפה, היא עדיין, אבל עדיין לא התאוששה ממה שהייתה אז. היא הייתה אז הרבה, משהו עוד יותר. אז יש סוג של תשובה קטנה? התשובה הייתי אומר, סוג של הלם כזה, שעדיין התרבות עוד לא ממש התאוששה ממנו. היא מנסה להתאושש, עדיין לא התאוששה. שעדיין לא הצליחה לחזור לעצמה מה שהייתה פעם, כן. למה הדור הצעיר זה שצריך לכתוב? למה הדור הצעיר? כי הוא... זה מה שחינכתם. הוא מתחנכים, זה כישלון. בוודאי, אבל הם התוצר של התרבות. אז אין לכם זכות לחנך. כמו במכת בכורות. תרבות כזאת, אין לזכות לחנך. אז היום אין ילדים. פעם היה ילדים ומתו במלחמה, היום אין ילדים, פשוט, באירופה. רוב מנהיגי אירופה, או היום, רוב המנהיגים של אירופה אין להם ילדים. רוב ראשי הממשלות באירופה אין להם ילדים. ורוב אירופה בכלל, אין פחות ופחות ילדים. איטליה, אין, באיטליה פעם הייתה מדינה של ילדים, והיום אין ילדים באיטליה. אז הם צריכים לייבא כוח אדם זול מטורקיה ומצפון אפריקה ומכל מיני מקומות, מסכנים, מאסיה, כי אין להם ילדים. אז לאט לאט כל מי שממלא באירופה את כל התעשייה והשירותים והכל הכל הכל, זה הכל יבוא, כי אין ילדים. אז רוב הציבור בעצם הוא לא אירופה המקורית, זה חורבן, כמו שהוא כותב, זה ייגמר.
זה רגעי. הם יצטרכו לעשות תשובה, בהכרח. להשליך את אלילי כספו ולילי זהבו, את כל השקרים התרבותיים, אז תיכחד התרבות ההווית, ההווית העכשווית. אז זה עיקר התשובה. הוא קורא אולי לילד לשמוע, הספרים, הספרות, התיאטרון, הקולנוע, כל העולם של המחזאות, כל מה ש... כל התרבות. וכמובן, מערכת המשפט, שהושפעה מזה, כל החוקים אשר בהבל ועבל יסודם, וכל נימוסי החיים, זה לא כל המשפט, זה כל מיני, זה כל הסגנון החיים, כל המון דברים, נורמות וזרמים חברתיים, והכל, הכל מושפע מזה וחינוך. כל זה דברים שכליל יחלוף, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ועכשיו הרב אומר את כתב האשמה, הערג, הערג זה המרקם הזה, שרקמה כל התרבות האירופאית, שהיא גם מבחינה רוחנית, זאת אומרת, ספרות, וגם מבחינה מעשית, זאת אומרת, ספר, משפט, כל זה, בצביונו, כמו שזה הבנוי, בכל מדינות אירופה, לא הצליח לעצור, עם כל תפארת חוכמתו, בעד שפך דמים רבים. מה זה מראה עליו? שהתרבות נכשלה בתפקיד העיקרי שלה, כי התפקיד העיקרי של התרבות זה לרומם את הרוח של האדם, שהאדם יהיה יותר אצילי, יותר נעים, יותר עדין, יותר חכם, יותר טוב, יותר רגיש, פחות פרימיטיב, פחות פראי, פחות גס. והיא נכשלה, כי המדינות הכי מטורבטות רצחו אחת את השנייה, שחטו אחת את השנייה, בקרבות חסרי תכלית, מת, כמו זבובים, מתו, מתו, רגוע, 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 בלי לסבליל. אז מה יצא? אז זה כישלון, שהתרבות, בזמן אמת, נכשלה. היא לא הצליחה לעצור את חורבן העולם בצורה יומה כזאת, זה מוכיח שהתרבות הזאת, יש כל שקר, פסול מעיקרו. זה טעות מראש, מרחם טעות, מראשית יסודו. הכל, זה כל התרבות הזאת, כל המהלך, זה עצת שקר. נכלי רשעים, הכל, הכל רשעות, הכל יצר רע. בוודאי שזה השפיע עם, לכל העולם הלאומי, התרבות המקולקלת השפיעה על הנטיות הנפשיות, הגופניות, על כל החיים הלאומיים של המבנה, של הדריכה לבניין הלאומיים. זה קלקל את כל זה, וזה השפיע בסוף על הפוליטיקאים. אז התרבות, בוודאי שהשפיע על כל ההתנהלות הפוליטית והצבאית והכלכלית, שתראה בסוף איך זה נראה. אז מה עניין את הגרמנים? מה שעניין את הגרמנים זה כמה, באיזה מהירות הם מצליחים להעמיס רכבת בגדוד. זה מה שהעסיק אותם. יש רכבת, צריך להעמיס גדוד, חיילים, ציוד, רכבת, כדי להגיע כמה שיותר מהר לשדה הקרב. כל המוחות של גרמניה, המוחות, עסקו בשאלה איך אנחנו מצליחים לייעל את הזמן, כמה זמן לוקח לגדוד להיכנס לרכבת ולסוע. זהו. ושיוכל להתקיף, להרוג, לחסל. זהו. זה כל מה שמעסיק אתכם. אז רכבת עוד יותר משוכללת. וצורת כניסה עוד יותר מתוחכמת. ואוניות קרב עוד יותר משוכללות. עוד יותר. עם יותר תותחים. עם יותר זה. הכל יתעסק בזה. הכל המוחות יתעסקו בזה. איך התותחים יותר כבדים, איך זה, וגרמניה הביאה מרגמה יותר, שיורה פגזים יותר גדולים, מרחק יותר גדול ממה שאנגליה עשתה, והכל הזמן זה, ואנגליה המציאה טנק שזה, וכל הכל מתעסק עם זה, המציאו טנק, המציאו את הצוללות, הכל מסביב לזה. זה כל החיים שלכם? זה מה שיצא בסוף מכל התרבות? זה שוכחי השם בכליותם, זה ריקבון מוסרי. אז הם מדברים גבוהה גבוהה, פיהם מלשונם, ולכן זה חרוב תחרב כל התרבות, אין לה הצדקה, אין לה קיום. היא תגמר. ועל משהותי החורבן הזה, הוא בשביל שעם ישראל יבנה, זאת אומרת שוב, המטרה היא הבניין של עם ישראל. באמת ובדעת השם, כמו שהנביא ישעיה מנבא, נכון נראה בית השם בראש הערים. נהרו אליו כל הזמן. זאת אומרת, הרב רואה מלחמת על הראשונה, את ההתחלה, אם אפשר לומר, ההתחלה של קריסתה של התרבות המערבית. שזה תהליך, היא לאט לאט תקרוס. לדבוננו, זה לוקח הרבה יותר זמן ממה שהרב חשב, אני חושב, אבל זה, הרב אומר, בסוף מה המטרה? זה התרבות שאנחנו צריכים להקים פה, תרבות אחרת.
כן, זה לא כל כך פשוט, אבל זה מה שהוא ידבר. כן. 72 פרקים, זה... מה התוכן בעיקר? מה התוכן של התרבות? כן. אז זה הוא יעסוק גם בסעיף ת. גם סעיף ת עוסק בתרבות. עוסק. טוב, בעזרת השם.